הלן חברים, קנאריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. ואנחנו נתייחס היום בסרטון ההדרכה הזה לשאלה של אחד מהמכותבים שלי, אחד מהמנויים באתר ברשימת תפוצה, קוראים לו אוריאל. והוא שואל ככה, אוקיי, בהתחלה הוא אומר שזה עוזר לו, אז אני מאוד מאוד שמח. הוא אומר, בכל אופן אני תמיד עוקב אחרי הסרטונים שלך, הם מקצועיים ונותנים לי תוספת נפלאה, מעולה, כל הכבוד. אני תופס את ההזדמנות הזו שאני כותב לך, בכדי להודות, ממש תודה רבה, בשמחה. רציתי גם לשאול אותך, המלצת באחד הסרטונים על אתר של ילדים בשם Light Up Your Brain. הרעיון היה להוריד קבצי MP3 ברמה של סיפורי ילדים, לנגן עם מבטא אמריקאי. בפועל אני נכנס לאתר ולא מצליח להוריד את הקבצים. אם תוכל להסביר לאיך עושים זאת, אשמח מאוד. ותודה שוב, אוריאל. אז אני אסביר לך בשמחה אוריאל, אני כבר כדי לקצר לך ולכם את הזמן כבר נכנסתי לאתר הזה. זה אתר שנקרא lightupyourbrain.com ויש פה כל מיני פעילויות, אז צריך ללכת למדור שנקרא Audio Stories for Kids. וזה מביא אותנו, הנה אני עכשיו אראה לכם איך זה בנוי, אנחנו הולכים ל-Audio Stories for Kids, ויש לנו פה מגוון מאוד רחב של סיפורים ומה שהם, ממש, ממש ממש מגניב שלכל סיפור יש את הטרנסקריפט, כלומר יש את הכיתוב, יש את הטקסט המלא של כל סיפור. אז אנחנו נדגים איך אנחנו מורידים את הקובץ עם הדוגמה של הסיפור שנקרא The Tale of Peter Rabbit. אז אנחנו נכנסים לסיפור הזה ויש לנו פה את הנגן עצמו שאנחנו יכולים לנגן את הסיפור. ואתם יכולים לראות פה שיש לנו את הטקסט המלא, וזה ממש ממש מצוין. אז עכשיו תראה אוריאל, איך אתה מוריד את זה. אתה הולך לפה, זה אייקון, זה סימן של ההורדה. אתה שם על זה את הסמן, עושה קליק ימני, בעכבר, קליק ימני, ואז אתה עושה Save Link As. או שמור קישור כ, משהו כזה, בעברית, אם זה בעברית. ואז אתה בוחר את התיקייה לאן לשמור. נניח, אני רוצה עכשיו לשמור את זה, לא, נניח אני רוצה לשמור את זה לדאונלוודס, לתיקיית ההורדות. אז אני עושה סייב, והנה, וזה כבר יורד לפה. אז עכשיו נניח אני פותח את זה, הנה, זה כבר על המחשב שלי, כי יש פה אחד, כי אני כבר, כשהתכוננתי לסרטון הזה, להקלטה הזאת, אני ניסיתי לעשות את זה, אז כבר הורדתי את זה פעם אחת, בגלל זה זה פשוט הוריד עותק נוסף, וזה שם פה סיפרה אחת. אבל ככה אתה מוריד את זה. עכשיו מפה אתה כבר יכול להעביר את זה ל-MP3 שלך, לטלפון נייד שלך, או אתה יכול ממש, אם אתה מחבר את ה-MP3 שלך ישר למחשב, אז פשוט כשאתה עושה פה Save Link As, אתה פשוט בוחר ישר בתיקייה של MP3, וזה מוריד את זה ישר ל-MP3, ואז אתה יכול ליהנות מזה בכל מקום. אני מקווה שזה עוזר, שיהיה לך ולכל שאר המאזינים והצופים שלי המון בהצלחה בלימוד אנגלית, ומי שרוצה עזרה עם שיטה שעובדת, תפנו אליי. ביי ביי.